כפי שציינתי בסרטונים שלי על המכונת למברטה, שתכף תראו אותה, זו המכונה שהיחידה בעולם, באמת בעולם, לא קיים מכונות כאלה ביקום, שמנקה ערכי קרמיקה בחלל של קירות, אני מדבר. אני עכשיו אעשה לכם איזושהי הדגמה על המכונת למברטה הזו, את היכולת שלה ואת הטכנולוגיה העצומה ביותר, המכונה העילית, המספר אחד בעולם, שיכולה באמת לנקות ערכי קרמיקה ללא שום מאמץ. שימו לב איך אני מנקה את ערכי קרמיקה. זה ממש, המברשת הזו, זה מברשת מאוד מאוד גסה, שהיא פשוט, אנחנו מחדירים אותה פה לערכים, והיא ממש מסתובבת, וממש מקרצפת את הקירות, ושום שנצטרך להתאמץ לקחת איזשהו מברשת, כמו לדעת שזה עושה ברק, כמו לדעת לברק, ממם, נהפוך אותו כאילו מחדש, ואנחנו לא נצטרך להתאמץ, מכל מיני חומרי ניקוי או מברשות, מכל מיני מאמצים לשווא. והמכונה הזו, הלמברטה, היא מעולה, כי היא גם קלה, היא גם קלה, היא לא כבדה שיש לנו מאמץ פיזי להחזיק אותה. המכונה הזו פשוט קלה מאוד, שוקלת 600, 300 גרם, 250 גרם, שכל אחד יכול להחזיק אותה, ולא שום מאמץ פיזי, כמובן, ופשוט לנקות את הערכי קרמיקה, ממש בפוגות, בכל הפונקציה כאן. היתרון גם במכונה הזו, שהיא מאוד מאוד בטיחותית, היא מאוד בטיחותית, מהמובן שאי אפשר להתחשמל. לרוב המכונות שהיום אנחנו קונים כדי לנקות כל מיני דברים בבית, הן מכונות שמסכנות לנו את החיים. המכונה הזו היא עובדת על 18 וולט, זאת אומרת עם סוללה ניתנת, ללא שום חוטים מסביב או משהו שיגביל לנו את המרחק, את הגישה לעבוד על הקירות. לכן המכונה הזו היא בטיחותית, גם אם חדר במים או נפל לתוך מים, אנחנו לא נתחשמל, אנחנו לא נמות, אנחנו לא נפגע בעצמנו. הבטיחות היא מעל הכל. רוב התאונות שקורות בעולם הן תאונות עבודה, ופה הביטוח שלכם שלא יהיה לכם תאונת עבודה לעולם. לכן המכונה היא גם בטיחותית, גם קלה, גם יעילה, וגם עושה את העבודה בצורה פשוט מהממת. שימו לב איך זה החזיר את הקרמיקה לצבע שלו, לאור שלו, למרקם הטבעי. רבותיי, הלמברטה זו מכונה ש... רבותיי, אני ניקיתי פה את הקיר הזה, אני ניקיתי גם את הקיר הזה, אני ניקיתי את החלל של כל השירותים, שימו לב איזה יופי, אני ניקיתי את כל החלל של האמבטיה, אני לא יודע אם אתם תראו את החלל של האמבטיה, איך היה לפני כן, זה היה פשוט זווה, אני ניקיתי את החלל של גם האמבטיה כאן, אני עוד מעט ינקה יותר את כל האמבטיה, שימו לב איך זה מנקה, פשוט, רבותיי, זה אחד ההמצאות הגאוניות בעולם. אני יכול להגיד שזה, כמו שאומרים שהמצאת פלאפון זה המצאה גאונית, המצאה הזו אני חושב שהרבה יותר טובה מפלאפון. הדגמה, שימו לב לקרמיקה, הכל פה מלוכלך, לא נראה טוב. עכשיו אנחנו נעשה הדגמה, איך אנחנו מנקים את הקרמיקה עם הלמברטה. רבותיי, המכונה שמנקה קרמיקות, ונראה לפני, עכשיו אנחנו נראה אחרי. אוקיי, בוא נצלם, נשים את המשקפיים. כדאי לשים משקפיים, כי זה יכול להטיז לנו את הגרגירים על העיניים. אוקיי, עכשיו אנחנו נעשה את הפעולה. שימו לב, אנחנו עוברים עם הלמברטה, המכונה שמנקה קרמיקות, ערכי קרמיקות, בקירות,
היתרון במכונה הזו שהיא באמת קלה, פיזית, היא שוקלת ממש מעט, אני לא יודע, אולי אני בן אדם חזק, אבל, אני מעריך 300-400 גרם, לא רציני, אפשר להחזיק אותה שעות, שימו לב לברק שהיא נותנת, לפולי שהיא עושה לקרמיקה, והלמברטה, המכונה שמנקה קרמיקה, יכול להחזיק אותה שעות, שימו לב, שעות, פשוט שעות, ולא, אני לא מרגיש שאני מחזיק את המכונה הזו ביד. אני עובר אריח אריח בצורה מסודרת, אוקיי? לא נפספס שום אריח, אוקיי? ושימו לב את הפונקציה של הניקוי, של הברק, היא מביאה לנו אופציה מאוד, מאוד נקייה. באמת, אני חייב לציין בואו נראה עכשיו אחרי הפעולה של המכונה. רבותיי, זה פשוט פלא. זה פשוט פלא. זה פלא, פלא. אני חושב שזה אחד ההמצאות הגאוניות בעולם. בעולם שמכונה, אם תיכנסו לגוגל או תיכנסי לכל מקום בעולם, לא תמצאו מכונה שמנקה קירות של קרמיקה. נכון שיש מכונות שמנקות רצפות של קרמיקה, אבל לא קיים מכונה בעולם, מתוך 7 מיליארד בני אדם בעולם, עם כל הסין ועם כל המלזיה, עם כל הטכנולוגיה הגדולה, אף אחד בעולם לא ייצר מכונה כזו שתייצר לכם ותנקה לכם עריכי קרמיקה ברמה כזו. שימו לב לברק, שימו לב לברק, שימו לב איך זה היה לפני. תראו, אפילו לא השאיר טיפת גרגיר, לכלוך, רבותיי, פשוט מאמן. אין דברים כאלה בעולם, אין דברים כאלה בעולם, אין דברים כאלה בעולם. טוב, היום אנחנו נדבר על מכונה חדשה. כפי שראיתם בסרטונים שלי שדיברתי על מכונה ששמה למברטה לניקוי ספות, שטיחים, המכונת למברטה יש לה תפקיד מאוד מאוד יעיל, מעולה, לניקוי רובה וניקוי קרמיקות, שאנחנו נצטרך, אם היה לנו את המכונה הזו, היינו צריכים ידנית, פיזית, לקרצף עם מטטה ולהרוס את הידיים וכו' וכו' וכו'. לכן המכונה לניקוי רובה, למכונה הזו, למברטה, לניקוי רובה וקרמיקות בקירות, זו המכונה היחידה בעולם שמנקה קרמיקה באמבטיות. היתרונות בה שפשוט היא קלה, היא לא כבדה, ניתן להניח אותה על הלוח של הקרמיקה ושימו לב ופשוט לנקות. אנחנו יכולים היא כל כך קלה, היא שוקלת פחות מ-200-300 גרם. זאת אומרת, אנחנו יכולים שעות עם היד לקרצף, לנקות, ואנחנו לא נרגיש עייפות ביד. המכונה הזו, שימו לב את הפס הזה עכשיו, שאני מראה לכם. הפס הזה עכשיו הוא תכף לא יהיה. זאת אומרת, המכונה תעלים את כל הפס הזה, את כל הרובה, את כל השחור בשניות. שימו לב עכשיו איך אני אראה לכם. שהמכונה הזו פשוט תוציא לכם את ה-PVC מהקירות, את הרובה השחורה. בואו, שימו לב איך זה עובד. מאמן, תראו איך זה מנקה. פשוט הוציא הכל. כל הפס נעלם. וואו. תראו את הקרמיקה, נהפכה להיות חדשה. פשוט מאמן. רבותיי, זה הלומברטה, המכונה הלומברטה היחידה בעולם, מתוך 7 מיליארד בני אדם, לא קיים מכונה כזו. רבותיי, מספר אחד בעולם, למברטה! נניח המכונה תנקה את הקרמיקה למצב חדש עם הלמברטה. מאוד חשוב לשים מסכה ומשקפיים כדי שלא יתיז עליכם על הפנים. שימו לב לקרמיקה שהיא מאוד מלוכלכת ולא נראה טוב.
עכשיו אנחנו ננסה לנקות אותה עם ארון ברטה. כאילו אנחנו יכולים לעבוד את השעות ואנחנו לא נגיד שום עייפות ביד. שום עייפות ביד. תראו את הצד הגמור, איזה מבריש, נקי. ממש כמו חדש, איך היא עשתה את העבודה. מהמם. בואו נמשיך. תראו את הפס של הרוב, איך אני מנקה עכשיו. מהמם, רבותיי, אין דברים כאלה בעולם. אין, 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 אין. אין. איך אתם רואים את הדבר כזה? ואתם שופים? רבותיי, אין מכונות כאלה בעולם. שימו לב איך זה מנקרת. איך אתם שופים על דבר כזה? איך אתם לא מסתגעים שאתם רואים דבר כזה? תראו, תראו אותי. תראו, זה חדש. זה חדש, רבותיי. רבותיי. רבותיי, איך אתם שוקים? איך אתם רואים דבר כזה ואתם שוקים? שימו לב. חדש! איך אתם רואים דבר כזה? זה אמר שם! כל אחר המקומיות חדשה! כל אחר המקומיות חדשה! כאילו שמתם כאן הניתה חדשה! רבותיי, זה הגיוני? זה הגיוני, תראו, תראו, תראו איך זה נהיה מבריק! תראו איך זה נהיה מבריק, רבותיי! זה הגיוני? זה הגיוני! רבותיי, שימו לב! שימו לב! תודה, נתראה.